אתה איתי? כן. כן, אני פשוט חשבתי... אני קצת לחוץ. פעם ראשונה שנותנים לי לכתוב משהו. אני צריך גם להציג את זה, את יודעת. מיכל. מיכל? מה כולנו רוצים? חיים פשוטים, משפחתיות, להרגיש אהובים, לחזור אחורה. מה כולנו רוצים? חיים פשוטים, משפחתיות, להרגיש אהובים, לחזור אחורה. לחזור אחורה ולעצב משהו חדש, בסגנון של מה שהיה פעם. לתת תחושה שדברים עדיין נעשים ככה. בעצם, מה כולנו רוצים? חיים פשוטים, משפחתיות, להרגיש אהובים. הרעיון הוא ליצור משהו חדש בשיטה של איך שהיו עושים את זה פעם. מסורת שעוברת מדור לדור. לתת תחושה שדברים עדיין עובדים ככה. זו גישה אחת של הקמפיין, וזו הגישה השנייה. נתי, בבקשה. מאה אחוז תפוז. פשוט, לעניין, בטוב טעם. ילד, סבא שלו, פרדס, עץ, שורשים, אדמה. ראית את הפלולה של מירי? מה? דיברתי עם דבי ממחשוב, והיא אומרת שלמירי יש פלולה ענקית על המצח. בגלל זה היא כל הזמן הולכת עם שיער פזור. כן. קובי, למה אתה חושב שזה מעניין אותי? למה אתה חושב שזה מעניין אותי? יואל, כל הקומה כבר שמה לב שאתה דלוק עליה. אולי תעשה כבר משהו אימפוטנט.
Miss Leon, survivor. We sucked the shiznit out of them. The men swallowed their pride after they were deceived when the Women's Alliance rejoined forces and voted off Rory. No way! And the tribe got a new pet. Chris! No. You can't eat. At the reward challenge, Eliza is out of the game. Shows you just where you are, doesn't it, boys? Hello. Politics and trivia help Leanne come out on top. מה אתה עושה? לא יותר מדי, אני אוכל ויש הישרדות 19 בטלוויזיה. וואלה. חשבתי שאנחנו נפגשים היום. חבל שלא הודעת לי על זה, הייתי מגיע. אמרתי לך, אתה פשוט לא זוכר שום דבר. לא יודע, אני רוצה לראות מי זוכה היום באמריקן איידול. טוב. עזוב, לא משנה. אם לך זה לא משנה, אז באמת לא משנה. זה באמת לא משנה. זה לא משנה באמת. טוב, ביי. ביי. אז שיגיד. אם הוא כן רוצה, אז למה הוא משחק איתי? מה, אני לא מושכת מספיק? למה תמיד נדבקים אליי כל מיני גברים שמשגעים לי את השכל? זה מעצבן. As a matter of fact, there might be a lot we don't know about each other. You know, people seldom go to the trouble of scratching the surface of things to find the inner truth. Well, I really wouldn't care to scratch your surface, Mr. Crowley, because I know exactly what I'd find. Instead of a heart, a handbag. Instead of a soul, a suitcase. And instead of an intellect, a cigarette lighter. Which doesn't work. I'm בסרטים, הכל קל. Very nicely put. אני רוצה אהבה אמיתית. Comparing my intellect with a cigarette lighter. כנה. אבל את יכולה להשיג אהבה כזאת. Yeah, that's very interesting mixture. פשוט. Poetry and meanness. It's hard to understand. I'm only trying to pay you a compliment. Mr. Crowley, please, I told you I was expecting somebody. Look, if your party doesn't show up... Oh, don't worry about that. My party will show up, so you don't have to entertain me. I don't hate you. Oh, I suppose you love me. Well, why should I? What have you done? Michal. Well, I don't want you to love me. סיפרתי לך ש... נראה לי שאני חורק את השיניים כשאני ישן. נראה לי שיש לי בעיה ממש רצינית עם השיניים. מה הבעיה? זה... זה פשוט מרגיש כאילו הם... לאט לאט... מתפוררות. טוב, אני אקבל לך תור מחר לרופא בבוקר. יואל. אני חושב על מה שאני חושבת. יואל. יואל. Thank you.
את יכולה למצוא לאמיר בבקשה שאני יוצא היום יותר מוקדם, יש לי תור אצל רופא שיניים? או פשוט בפגישה עכשיו. את יכולה אולי למסור לה הודעה? כן, אני יכולה. היי מירי. יואל. שחיקה מסיבית של השיניים הקדמיות. ושתי שיניים פגומות שנצטרך בהם טיפול שורש. מה אתה אוכל? ברגים? היה לי פעם פציינט כזה. ניסה לאכול ברגים. אני יכול להבין את זה. יש משהו מדליק בשיניים חזקות. את השיניים שלי חיזקתי בציפוי טיטניום. אני יכול לנסר צינורות עכשיו. 20 שנה, לא ישברו. טיטניום! בכל אופן, אני רוצה להתאים לך פלטה, ללילה, כטיפול מונע. וטיפול שורש אחד נצטרך לעשות באופן מיידי, את השני אפשר לדחות קצת. נפיחות, אל תיבהל. זה נורמלי. יהיה בסדר, תירגע. אתה לחוץ מדי. אתה חושב? Hi, welcome to Girl Talk. I'm Taylor. I'm Kelsey. I'm Alex. Today our question came from Lil Miss Phoebe, and she actually does it in a video blog, so let's watch. And because you girls are really pretty and dress really cool, I was wondering if you could give me some advice. The reason we brought you on the show today is because we want to tell you that we're going to give you a total makeover. Yeah. No way! Yeah. Yeah, are you ready? Okay, let's go! If you could pick this question for your show, that'd be really cool. We can do so much better than that. Let's welcome Phoebe to the show. Woo! Here, Phoebe. יואל, אני לא מצליחה להשיג אותך. הכל בסדר? אמיר מחפש אותך. ביי, זאת מירי. אמיר.
הלו? מירי? אחרי שחזרת. את כנראה יחידה. שמעתי שאתה יוצא לחופשה או... אה, כן. כן, הרבה דברים קורים עכשיו, אני... צריך קצת חופש. ומה תעשה? חשבתי לעבוד קצת בבית. כן, יש לי גינה. וחשבתי לגדל ירקות אורגניים. אבל בכל מקרה אני עוד כאן, אני עוד מחויב לפרויקט הזה, ויש את מסיבת ההשקה של הקמפיין שבוע הבא. טוב, נשמע נחמד לעבוד בגינה. כן. זה הרבה עבודה, אבל לא עשיתי משהו כזה אף פעם. אתה בטוח תהיה טוב בזה. מירי. בהנחה שכשאני אעזוב, אז רוב הסיכויים הם שלא נראה אחד את השני יותר מדי, אז... יש אולי סיכוי שהיית רוצה לצאת איתי, אם הייתי מזמין אותך? קצת מביך. פשוט... יול, אני לא נמשכת לגברים, אז... חשבתי שאתה יודע את זה, המקום הזה כוח קטן וחנוק. וגם כולם מדברים עליי ועל דבי. אתה מכיר את דבי ממחשוב? אה, כן. כן. זהו. Thank you.
מה כולנו רוצים? חיים פשוטים, משפחתיות, להרגיש אהובים. לחזור אחורה. ולעצב משהו חדש. אנחנו מוכרים אשליה. Oh!